קיבלנו את המשימה לעשות את הסרט הראשון בשביל האקדמיה. אנחנו צריכות לעשות סרט על מוצר. חוששת, אני חושבת שזה מילה חמודה מדי. אני קצת חרדה. יש לנו את הקבוצת וואטסאפ שלנו, שהיא מעין קבוצת צמיחה. כמה קשה לנו, ומה עושים עם זה? כל העניין של הצילום מלחיץ אותי, כי באמת אני טכנופובית. זו התמודדות שהיא מעבר לדבר על מוצר, זה התמודדות עם עצמך. אני רוצה ללמוד לעמוד מול מצלמה, עם ביטחון. קדמת הפריים ואחורי הפריים, אנחנו רוצים שיהיה איזשהו הבדל ביניהם. שחר, מה אמרת על הריבוע הלבן? אתם בעצם מנסים להעביר איזשהו מסר, להגיד איזשהו משהו, ובעריכה אנחנו סוף כל סוף מסדרים את זה. כל אחד צריכה ללמוד לפעול מול מצלמה. כשהקסם הזה מתחיל לקרות, זה כמעט דומה לקסם של התאהבות. ג'ולי אמרה לנו, תביאו את עצמכם, תהיו אמיתיים. צריך לאהוב את המצלמה, כאילו המצלמה היא החבר הכי טוב שלך. הבת זוג שמסתכלת מקשיבה. כלום, לא שאלות מלכות, את המצלמה. אני מאמינה בלהמציא. לא להגיד, אבל ככה זה לא יוטיובריות. אז תהיה יוטיוברית הראשונה שעושה את זה. אולי זה יהפוך להיות הטרנד הבא. יש לי תסריט מוכן, מתוזמן לפי דקות ושניות. אני רק מחכה שהילדים לא יהיו בבית, שאני אוכל באמת לעבוד על זה. הסרטון הראשון שאני מעלה פה ליוטיוב. אני מאוד אוהבת את הברונזר דרים סן של מייבלין. אקססוריזם בעצם אני אומרת את התבלינים של ההופעה. משהו כמו 5-6 שעות גם בשתייה, גם באכילה. יש לי דפקט, תמיד הכל חייב להיות בולט. מסקרה אצלי זה אלף בית. עכשיו קום בגלל ג'י, אולי תמצאו תחתוני לייק. ביי. לי ההקדמה הייתה קצת ארוכה מדי. כשאת מדברת, גם התאורה מושלמת. הצלע הזה על הפנים, לי קצת קשה לראות את זה. ממש הרגשתי כאילו אני איתך שם בחופשה. תודה. שימו לב שהיא דיברה על עצמה, זה נורא נורא גורם להזדהות. בסופו של דבר אתם מדריכות על איפור ומראות מוצרים, אבל צריך להתחבר אליכם. אחרת לא יהיו צופים. התגובות היו מאוד חיוביות, אמרו לי דברים מאוד יפים שעודדו אותי להמשיך. הסרט הזה באמת נתן לי ביטחון. נפתח לי התיאבון פה לגמרי. אני באמת חושבת שלביוטריות יש תפקיד עצום. את רואה מישהי שהיא בערך כמוך, שהיא מתנסה במוצר, את רואה את זה קורה בלייב, ואת רוצה את זה. ככה זה עובד.